שלום לכם, היינו פרק של אופן דבר דוד, ואנחנו בסרטון חדש של דינקאם, משחק, אני חושב שהדרך הכי טובה לתאר אותו, הוא סטארדיו ואלי בתלת מימד. אז בואו נתחיל בתראו בדיוק המילים לדבר. קודם כל ניצור לעצמנו דמות, בואו נראה מה דומה לי, ככה, אפור. בואו ניקח, יאללה כזה, עיניים, זה מלחיץ, יאללה כאלה, אף כזה בפה, ככה, כי אני לא סומך על אף אחד, אז אני לא מחייך. וחולצה, אני יכול להחליף רק את הצבע, אז נלך על משהו כזה, ובום, קדימה. בואו נראה, מה השם שלי? השם שלי הוא דוד, שם משפחה, הגבר, והשם של האי, בואו נקרא לזה האי של מיסטר ביסט, אני לא יכול לשים נקודה, מיסטר ביסט איילנד. באמת הדמות הזאת נראית קצת כמו מיסטר ביסט. יאללה, בואו ניצור את הדמות, והתחלנו, אוקיי. לפני המון זמן, הכל הלך לא טוב. כמעט כולם היו צריכים לעבור לעיר, והחיים פה עלובים. אני נולדתי כאן, זאת אומרת שאני גם עלוב. לאנשים אין להם כוח לחיות, אבל אני רוצה לחיות, אני רוצה חיים טובים. ואולי מצאתי דרך לצאת מזה. מיסטר ביסט הזמין אותי להשתתף בתחרות שלו כדי לזכות באי. לא סתם, אבל כן, יש לו איזה סבתא שרוצה שאני יעזור לה עם האי שלה? אני לא יודע. הנה הסבתא. זה בעצם מיסטר ביסט והסווה. אני עוזב היום לאי של מיסטר ביסט. אוקיי. הנה, אנחנו טסים בבלום פורח, בזפלינג. קדימה, אי של מיסטר ביסט, אני בא. אני צריך לזכות. בתחרות, מי זורק את הקוקוס הכי רחוק? הנה אנחנו פה. אוקיי, זה ממש הכל ריבועים, כמו במיינקראפט. אוקיי, הנה אנחנו הגענו. ואוקיי, אנחנו פה. הסבתא מאוד, יותר מדי קרובה אליי. הסבתא תרחקי טיפה. טוב, נראה שנחתנו. אני כל כך שמחה שהחלטת להצטרף אליי. יש לה כוכבים. הרבה כוכבים. חשבתי שאף אחד בעיר הגדולה לא אמיץ מספיק להצטרף אליי. מה? וואו, מה זה? מה עובר עליה? סבתא, הכל בסדר? אוקיי, בסדר. טוב, יאללה, בוא נדלג על כל הדיבורים שלה, כי היא די חופרת. אוקיי, אני יצא, ואני חופשי, אני יכול לזוז, יאללה, לברוח. אני בורח. לא, אני רוצה לברוח. האי הזה שלי, וואו, האוויר הפצח. אני אספר, אני אגיד לך מה, איזה כיף להיות בחזרה באי של מיסטר ביסט. עכשיו, דוד הגבר, אני צריך שתעזור לי. אוקיי, אני צריך להקים בשבילה אוהל. לא נשמע מסובך, רק שהיא תפסיק לדבר. אוקיי, הנה, קיבלתי אוהל. אוקיי, שזה הבסיס, אוקיי. וקיבלתי מפה של האי. אוקיי, בוא נראה את המפה. אם אנחנו נסתכל, אוקיי, יש פה הרבה איים בתכל'ס הזה. אני חושב שכל זה אי, נגיד, זה אי נפרד, נראה. אני פה. טוב, אני מניח שכל זה אי אחד, מאוד מפורק. בואו נראה מה אני צריך לעשות. יש לי פה את האוהל הזה, אני רוצה להקים אותו, מה זה, קנגרו, אנחנו באוסטרליה? שלום, יכול להריב איתו מכות? בוא לפה, בוא, לא נראה לי. טוב, בוא נשים את האוהל של הסבתא הזאת, נשים אותו פה, במקום טוב? כן, יאללה, אוקיי, הנה קמנו את הזה, הנה הסבתא באה לדבר איתי, לא מעניין אותי כל כך מה היא אומרת, סבתא, אני באתי לפה לנצח, לא לדבר. המטרה זה להרוג את הסבתא ולהוריש את ה... שהיא תוריש לי את האי שלה. אוקיי, וקיבלתי עוד אי שזה בעצם הבית. מה ששמתי זה הבסיס. בוא נשים את זה פה. אני רוצה לשים את זה ממש ממול. ככה מסובבים. הנה, פה. פה? כן. אופה. וואו, יש לה אפילו תיבת דואר לאוהל. וואו, איזה אוהל יפה. יש פה מלא... מה זה? גם שם לי רצפה. איזה יופי. אוקיי, בוא נראה. מה אני צריך עכשיו? לדבר לסבתא. אוקיי. היא נמצאת פה. דבר איתה. מוכב על הבית החדש שלך. ננה, מדברת. שמעת פעם על הטראבלינג טריידר? שזה הסוחר הנודד, זה כמו מיינקראפט. בטח, זה ירום ממיינקראפט, זה הוויליג'ר. למה ידיים מסבירה לי עליו, למרות שאמרתי לה שאני כן שמעתי עליו. סבתא, אמרתי שאני מכיר, די, תפסיקי לספר לי עליו. טוב, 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 די. פארט, בוא נראה מה קיבלתי. Visiting Site Deed. אוקיי, זה מקום כדי שמטיילים יוכלו להתיישב בו. אוקיי, מה, אנחנו עסק של תיירות כאילו? יש משהו בדרך, כן, אני. איך אני זז, הנה. בוא נשים את זה פה ליד הבסיס. נראה לי פה זה מקום טוב. ואוקיי, עכשיו מי שרוצה לבוא כאילו פשוט מקים פה את האוהל שלו, זה הקטע. אני אמור לבנות עיירה כאילו. אוקיי, מה עוד אני צריך לעשות? עוד פעם נדבר עם הסבתא. היי סבתא. סבתא אומרת כל מיני דברים, מדברת הרבה. ולסיכום היא מביאה לי ספר. זה יומן כזה, יומן המסע. אוקיי, עכשיו אני צריך לפתוח את היומן, בוא נראה. אוקיי, אז ככה, יש לנו פה מיילסון, זה דברים שהעסקתי. משימות, אני צריך למצוא משהו לאכול. יש פה וויקיפדיה גם, יש פה סוגי דגים, חרקים, כל מיני סרטנים כאלה באנשים. הפרטים עליי, אני רמה אפס והכל, איזה יופי. תמונות אין לי, חיות אין לי. אוקיי, אז בוא נעשה את המשימות שלנו, אני צריך למצוא משהו לאכול, בוא נראה. אני אוהב לאכול עצים, הנה יש פה עץ, בוא נאכל אותו. לא, אני צריך אוכל אמיתי. אני יכול לאכול את הקנגרו? למה? יש לו קרניים, וואט? רגע מה? הקנגרו הזה יש קרניים. מי שהכין את המשחק לא עשה את המחקר שלו כמו שצריך. טוב, מה אני יכול לאכול? יש פה קונחיות כאלה, לא, זה לא אוכל. יש פה כזה למיינינג. אני אומר לכם, העתיקו ממיינקראפט פה הכל.
הנה זה, נמד השיח הזה. או, לא, זה פרחים, זה לא מה שרציתי, אוקיי. יש פה כלב או זהב, אני לא יודע, בוא נה, הוא ממש מוזר. שלום חבר, וזה מטריד אני עם העיניים האלה. בגלל זה חיות בורחות ממני. טוב, אבל איפה אני מוציא אוכל? העץ הזה? תפוחים, נראה לי. לא, מה זה? ליים, נראה לי זה... רגע אחד, זה אמור להיות לימון? לא לימון. אוקיי, השגתי אוכל אז טכנית? זה נחשב? כן, זה נחשב מסתבר. בוא נדבר עם הסבתא. שלום סבתא. סבתא מביאה לי מתנה, אבן, וואו. שלוש אבנים, לא סתם. מה אני עושים שלוש אבנים? יש לי... אני יכול לשים קמפייר, אוקיי. הגיע הזמן לגלות את האש. אני יכול לשים את איפה שאני רוצה? אני צריך לעשות איזה קראפט נראה לי פה. לא? אולי יש פה קראפטינג טייבל? או, הנה, קמפייר, בוא נראה. מה אני צריך שתי לוגס, שתי עץ, אוקיי. אני ראיתי כאלה זרוקים בחוץ, אז נגיד, הנה, שתיים כאלה. אחד ושתיים, אוקיי, זה אמור להספיק לי. קדימה, קמפייר, בוא נראה. הנה, אני עושה, אופה, קמפייר. נשים את זה פה, אוקיי. זהו? זה כל המשימה? סבתא, תני לי דברים יותר מסובכים. אני צריך לבשל אולי את ה... אני יכול לבשל את הלימון פה. אוקיי, לימון מבושל, וואו, המאכל אהוב עליי. או, זה מוכן. עכשיו אני אוכל את זה? כן, אני אוכל את זה. וואו, מי המנחש? זה משחק הישרדות. רגע, מה, אין לי משימות, למה אין לי משימות? יש את המשימה היומית, אבל משימות אין לי. צריך לדבר עם הסבתא אולי? או, היא מביאה לי עכשיו כדי רשת, כדי... רשת כדי לתפוס חרקים. אוקיי, שואלת אותי, אני רוצה לישון, לסיים את היום, או שאני אעשה משהו, לא? אני חושב שאני אלך לישון. אוקיי, הנה הרשת שלי, ו... או, מיטה, אוקיי, מצוין. אוקיי, אני חושב שאני אשים את ה... זה שק שינת האמת, אני חושב שאני אשים אותו פה. כן, הנה כאן, מצוין. שלא לתקוף אותי קנגורו בלילה, קנגורו עם קרניים. בוא נשאל עוד מחר, בוא נראה מה יקרה. בוא נראה. היום הראשון עליתי רמה בפוראג'ינג, שזה פשוט לאסוף דברים מסיכים. אוקיי, יום חדש פה. מישהו הגיע, מי זה? יש מישהו פה. אדוני, אתה שילמת? זה סוחר. זה ויסוס. מה קורה ויסוס כאן, מייקל? בוא נראה. אתה בטח דוד הגבר. תודה שהכנת לי את המקום הזה. זה פשוט שמתי לו פלטפורמה מעץ. תודה רבה. טוב, הוא מדבר המון. הוא מנסה להסביר לי למה אנשים פעם היו נראים יותר מבוגרים. אוקיי, בוא ננסה. עכשיו רגע, איזה משימות יש לנו? בוא נראה. טאסק. לדבר עם הסקנה. אני צריך לתפוס חרקים, כי היה לי את המשימות היומיות, אבל בתכלס עברנו על יום. הנה, מיילסטונס. כן, יש חדשים, אוקיי. אז עדיף לי, אני מניח, להשלים את המשימות האלה כל יום, את המשימות היומיות. בוא נדבר עם סבתא. בוקר טוב, דוד הגבר. אני אדבר אליך עכשיו שעתיים. בוא נדלג על הכל. אתה יודע מה זה לייסנסס, נכון? לא. כן, או רישיון? רישיון להרוג? אני אומרת שאני צריך רישיון להכל. מה רישיון? אני צריך רישיונות לדברים. מה זה המשחק הזה? אני צריך רישיון כדי לעשות מיינינג. מה דבר? רישיון לחות עצים. רישיון לדוג. מה? למה צריך... למה יש כל כך הרבה בירוקרטיה במשחק הזה? אוקיי, בוא נראה מה עוד... טוב, אין לי משימות. אני מניח שאני צריך להשיג רישיון למשהו, אז בוא נעשה את המשימות האלה היומיות, מביאות לי את הכסף הזה. אני נמכור 9 קונחיות, זה משימה. אוקיי, בוא נעשה את זה. ראיתי פה, עוד כלב מוזר כזה. מה הוא עושה? הוא משפשף את התחת שלו על הרצפה. חבר, מה אתה עושה? רוצה לבוא איתי? יכול להרים אותו? לא. טוב, בוא נאסוף קונחיות. זה ככה... תקרון אני צריך רק 9. למה את זה אני לא יכול להרים? וואט? טוב, זה לא נותן לי. טוב, אספתי 9? אני צריך למכור אותם אבל בעיקרון? כן, צריך למכור אותם. אולי... אני מניח אצל ויסוס שם. חכו, יש לי קונחיות, אני בא. אוקיי, לדבר עם ג'ון. ג'ון, אני יכול למכור לך? למכור, כן. הנה, אני רוצה למכור את זה, שתי אלה, שלוש כאלה, אני צריך 9. למכור לו הכל, יאללה. למכור. הוא יכול להביא לי 193 די. זה טוב, קצת מטריד. אוקיי, סבבה, נשמע טוב. תודה שזה, אבל אוקיי, אבל השמתי משימה, וזה מביא לי את הכסף המיוחד הזה, שאיתו אני קונה רישיונות כדי לעשות דברים, אז אני רוצה נגיד לעשות מיינינג, אז אני צריך רישיון לזה. הנה, לכסף קוראים דינק, אז אני צריך להרוויח 2,000 כדי להשים עוד משימה. יש לי פה עוד משימה, לאסוף דברים, אני מניח, מהבטל בש, שזה סוג של שיח. אוקיי, בוא נראה איפה יש פה שיחים. אני מניח שאלה ששם, זה נגיד? זה נחשב? לא, זה לא זה. מה זה בטל בש? אני יכול לשחות? או, אני יכול לשחות, אוקיי. אוקיי, יש פה, יש, אמור להיות איזה שיח שממנו אני צריך לאסוף. יש פה מדוזה. שלום. היא לי תוקפת. טוב, אין לי שמת, אני לא רואה פה עוד סוגים של שיחים. אולי בוויקי פה יש לי? אבל הם פה צמחים בכלל. או, יש פה עץ עם אוכל. אוקיי, לקחתי. או, תראו, יש פה כזה. אני יכול לרכב עליו? קדימה. לא. או, יש פה עוד סוג של שיח, בוא נראה. לא, אי אפשר לאסוף ממנו. נו מה? או יש פה? אוקיי, קיבלתי בשר עוף. זה שכלב הרג עוף הודו. בננות, לקחתי. טוב, אין לי מושג איפה השיח הזה. אני חושב שפשוט עשית את המשימה שלה למכור דברים. אני אסוף כל דבר שאני מוצא, ולמכור את זה לויסוס שם. נגיד, יש פה הרבה עץ. שכן, אין לי מושג איך חוזרים, איפה זה היה? היי, הוא תקף אותי, בוא נה. היי, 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 לא ידעתי שתוקפנים פה. בוא נה, זה דינוזאור זה. עזוב אותי. עודף אחרי. לא, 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 לא. הוא ידע לשחות? בוא נראה. הוא עזב אותי, אוקיי. טוב, איפה האוהל שלי? או, הנה, אני רואה אותו. או, הנה הבית היפה שלי. מה זה, עצמות? יש פה כוכבים. או, בשר. מה? גם בזה יש כוכבים. זה חרה. רשום פו. אוקיי. אני אמכור חרה לויסוס, בוא נראה.
שלום, אני רוצה למכור מיסטר ביסט שלח אותי. בוא נראה, בוא נמכור לו את האחרה, בוא נמכור לו את הבשר, שתי עצמות, כל הקומחיות. בוא נראה כמה הוא נותן לי תמורת כל זה. אני יכול להציע לך 561, באמת? לא עשיתי כלום, פשוט... אוקיי. זה מצוין. אוקיי, בוא נראה, מה שלו המשימה? אני צריך להרוויח 2,000. אני כמעט באמצע של זה. בוא נראה, אם אני מוכר לו את כל העץ שיש לי. ונגיד אני מוכר לו גם את העוף שהשגתי. ואת הפרחים האלה שאני לא צריך. מה? What the fuck? 3,125? אולי בגלל שזה בשר? רגע, אתה מנסה להקוץ אותי, אה? אני רוצה לדעת מה עולה פה כל כך הרבה. בוא נמכור לו 1-1. בוא נמכור לו עוף 1. בוא נראה כמה הוא מציע. 350. אוקיי, זה הרבה כסף, אבל זה לא זה מה ש... אולי העץ זה מה ששווה הרבה? בוא נמכור לו נגיד 10 עץ. אה, 1,000. אוקיי, אז זה העץ ששווה הרבה. מצוין, אוקיי, קח את זה. קח. אני עוד שנייה משלים את המשימה. כן, אוקיי, בוא נמכור לו עוד משהו. בוא נמכור לו בננות. כמה הוא נותן לי על זה? 496. מצוין, קח. השלמתי משימה, נכון? כן. אוקיי, עכשיו אני יכול לקנות רישיון בעיקרון. אני רוצה רישיון למיינינג. שלום. היא אומרת שאני צריך לקנות עכשיו איזה משהו מביסוס שם. מה דה פאק, היא הביאה לי כסף. בואנה, לא אכלתי להגיד לי קודם. אני רוצה רישיון. אני רוצה רישיון למיינינג. בום. קניתי רישיון למיינינג, מצוין, אוקיי. ויש לי 5,000 כסף. היא אמרה לי לקנות מביסוס אבל. שולחן נגרים כזה. לא, זה לא פה. הנה, זה. טייבל סו. אוקיי, לקחתי. אולי 5,200 ויש לי 5,000, מה? בואנה, הסבתא הזאת לא הביאה לי מספיק כסף. טוב, רגע, בוא נמכור לו משהו, בסדר? למרות שמכרתי לו מלא. קח קצת עץ, קח. אני יודע שאתה אוהב עץ. הנה, 300. בואנה, ויסוס עוקץ אותי. טוב, בוא נקנה את השולחן הזה. לקחתי, מצוין, הוא מכר לי. כולנו שמחים. אוקיי, עכשיו את זה אני רוצה... אני יכול לשים את זה פה? לא, אני לא יכול. בבית שלי אני יכול? לא, פה אני יכול. אוקיי, בוא נשים את זה כאן. בום, אוקיי, יש לנו שולחן עבודה. לא רציתי להרים. לשים, אוקיי, ומה אני עושה עם זה? או, הנה אני שם. או, והוא חותך את זה. ואני מקבל פלנקס. אוקיי, מגניב. בוא נחתוך את כל העץ שלי. נחמד אם זה היה נכנס לי לאינבנטורי ישר. טוב, זהו, קניתי את מה שרציתי, סבתא. לא, היא לא אומרת לי כלום. אוקיי, טוב, קניתי את זה. ועכשיו אני יכול להכין דברים עם העץ. בוא נראה, יש פה רצפה. לא. חסות גדר. קרפטינג טייבל. זה לא זה? זה לא הדבר הזה? אני צריך טין בר. אוקיי, אני מניח שאני צריך פיקקס בשביל הדברים האלה. איך אני עושה מיינינג? אני צריך לקנות את הפיקקס פה? או, יש לו פה פיקקס. בוא נו, הוא יקר, זה עולה 1,200. טוב, אני יודע שהוא אוהב עץ, אז אני הולך רגע לאסוף עץ. בוא נראה, עצמות כאלה אני יכול? לא. אני אמכור לו עץ פשוט. אני מפחד אבל שאני אצלח את העץ ואני מוריד את הכל. אולי אני אמכור לו עוד דברים שהם לא עץ? בוא נראה, בוא נאסוף גם פרחים מהשיח הזה. נמכור לו גם פרחים. אני בטוח שהוא יעריך את זה. טוב, נראה לי, יש לי מספיק דברים. יאללה, בוא נלך למכור. פיסוס. בוא נמכור לו 5 עץ נגיד, ואת כל הפרחים שיש לי. כך. אופה, 2,000, מצוין. נשמע טוב. עכשיו, אני רוצה פיקקס. אני רוצה פיקקס, כן. ועכשיו עם הפיקקס, אני צריך לחצוב. מקרון, אני יכול לחצוב פה? אני יכול, אוקיי. אבל פה נראה לי, כן, פה זה סתם אבנים. אני צריך טין, ראיתי, בשביל לעשות קרפטינג טייבל. היה פה אזור, הנה, פה אזור למיינינג. אני יכול לחצוב את זה. אוקיי, אין לי מושג מה אני חוצב. בוא נראה. קופר, אוקיי. לא, קופר לא, אני לא צריך קופר. מה זה? זה נראה כמו טין דווקא. או, טין, אוקיי. רק אין לי מושג איך לחמם את זה, ולהפוך את זה לאשכרה אינגוטים. אוקיי, יש לי טין אור. מה, אני מכור את זה ככה? סבתא, תעזרי לי, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אולי פה, בקוקינג טייבל, לא, זה שולחן בישול בקרפטינג טייבל. אולי במדורה? בוא נראה, יש לי את הטין אור. לא, אני לא חושב ש... איה, אני נשרף! איה! אני מבייש! אוקיי. לא, אין לי מושג מה לעשות עם זה. אבל אני רוצה להכין קרפטינג טייבל, אני צריך טין בר. יש לי איזה משימה. או, הנה, לקנות את הטייבל סו ולדבר עם סבתא, אבל קניתי את ה... אולי אני צריך לדבר איתה כשזה אצלי? לא הייתי צריך לשים את זה? בוא נראה. כן, אוקיי, כן, אני צריך להחזיק את זה ולדבר עם סבתא, הבנתי. סבתא, תראי מה קניתי. בדיוק מה שביקש. אוקיי, טוב, דיברתי איתה. בוא נשים את זה פה. אוקיי, יש לה עוד עבודה בשבילי. אתה מוכן? כן, אני מוכן. אוקיי, היא אומרת שצריך לבנות פה יותר מבנים, אם אנחנו רוצים שאנשים יישארו פה. אנחנו בונים עיר חדשה, כאילו, זה הקטע? אוקיי, בוא נראה מה היא אומרת. אני צריך עכשיו קאמפייר אחד בלאסוף 3 סטון. אוקיי, קאמפייר זה קל להכין. אני צריך עוד סטון. אחרתי אותה, היה לי סטון. טוב, אבל יש לי פיקס, אז אני יכול... היי, מה? מייקל, מה אתה עושה פה? היי, מסתובב בחוץ? אנשים חופשיים עכשיו? זהו. טוב, אבל יש לי מספיק, עכשיו בוא נעשה קרפטינג פייר קמפ, מצוין, ואני צריך עוד 2 אבנים. והפיקקס הזה נשבר מהר, תראו כבר, ירד עוד דורביליטי. איפה יש לי אבנים? אני לא כל כך רואה אבנים. נחסום את זה? זה טין, אני לא רוצה טין, אני רוצה אבנים. או הנה, וואי, אני מתחיל לשאר בלי אנרגיה. אוקיי, כן, אולי כדי שאני אלך לישון, כי אני הולך לאט. טוב, כן, הקטע הזה עם האנרגיה זה ממש כמו סטארדיו ואלי, בואו נישן ונחכה עד מחר. יאללה, שנה ראשונה, בוא נהיה מיינינג, עליתי לרמה 1, מצוין. פוראג'ינג, עליתי לרמה 2. והכסף שהרווחתי זה 4,645, מצוין, נשמע הוגן. טוב, יאללה, יש לנו עוד כל מיני דברים לעשות, אנחנו צריכים להרחיב פה את האי כדי שאנשים יצאו לגור פה. אבל נעשה את הפרק, אם אתם רוצים לראות פרקים, תתנו לייק, ויאללה, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.